ערב טוב, מיד באה מהדורה המרכזית של ערוץ 20. מי עומד מאחורי המחאות כנגד מדיניות הממשלה? אנחנו נשמע שוב קולות מבית ראש הממשלה, מהמפגינים שקראו ליום הזה הביביסטיליה, לא פחות. מיד נשמע, נגלה כאן שמי שעומד מאחורי איגוד המובטלים, לכאורה איגוד תמים של נפגעי הקורונה, הם פעילי ארגון השמאל הקיצוני, עומדים ביחד. האם הקורונה תהפוך להצטננות? פריצת דרך בפיתוח תרופה לנגיף קורונה באוניברסיטה העברית. נהיה מי שעומד מאחורי הפיתוח. וגם הודעה של היום, ככל הנראה, אם לא יהיה שינוי, המל"ל ממליץ על סגר בשבוע הבא. הלל ביטון רוזן שלנו ידווח כאן. נדבר גם על דוח של יחידה 105 של המשטרה, שמגלה תמונה מטרידה של מאות פניות בנושא שידול והטרדת קטינים ועבירות מין ברשת מחודש אפריל. הרוב המוחלט של הפניות הם פגיעות בקטינות, נרחיב בעניין הזה. וגם תחקיר שלנו מגלה, בניגוד לחוק, המשטרה מאפשרת שימוש בכלי רכב פסולים ללא רישיונות ולוחיות זיהוי שמופעלים על ידי פלסטינים ביהודה ושומרון. גם המוזיקאי דניאל זמיר יהיה כאן, שיוצא נגד אסף אמדורסקי אחרי ההשתלחות הבוטה שלו נגד נתניהו. נהיה גם עם אביה של רינה שנרב, זיכרונה לברכה, בעקבות הסדר טיעון עם המחבל שהתקבל היום בבית המשפט, שעה עמוסה לפנינו. אנחנו מתחילים בהפגנה מול בית ראש הממשלה. שמעון ריקלין, הרשמים שלך. איתנו? לא. אז מיד אנחנו נהיה בהפגנה שם. הלל ביטון רוזן, אתה עם כותרת חשובה מאוד להיום. המלצת המל"ל, ככל הנראה, סגר בשבוע הבא. כן, זה יותר מגיע ממשרד הבריאות. המל"ל כרגע באמת ממליץ, ככל הנראה, שבשבוע הבא להוריד את מגבלת ההתקהלות מ-20 ל-10 אנשים, גם לסגור את בתי הכנסת, ושמסעדות יעברו לעבוד במשלוחים ולא במה שהיה עד עכשיו בעצם ישיבה במקום. היום אנחנו משוחחים עם בכיר במשרד הבריאות שאומר לנו את הדברים הבאים. אזרחי ישראל רובם פשוט מתנהלים בחוסר אחריות. הדבר הזה, הוא מפנה אצבע מאשימה לנבחרי ציבור מסוימים, שאחר כך גם נרחיב שהתבטאו היום, אבל הוא באמת אומר, המסיבות תיכון שקורות, המחתרתיות, מסיבות של מבוגרים, ימי הולדת וכדומה, איפה שפשוט אנשים שמים פס על ההנחיות, הם מוקדי התפרצות שאנחנו מגלים לאחר כשבוע ושבועיים עשרות ולעיתים מאות רבים של חולים. והמסקנה של אותו בכיר במשרד הבריאות היא שאם זה ממשיך כך וכך זה נראה, חד וחלק, סגר בשבוע הבא. ללכת לסגר כבר בשבוע הבא. כרגע יש איזושהי מחשבה אולי לרכך אותו ולהפוך סגר לילי, זה איזשהו דיווח שאנחנו מקבלים מהדקות האחרונות, או לעשות סגר רק בסופי השבוע, איפה שנוהגים יותר לבלות, להקל מעט על האוכלוסייה, אבל השורה התחתונה, כאשר אנחנו עומדים על 1,700 נדבקים ביום, על כמעט 200 חולים קשים ביום, משרד הבריאות אומרים, אם אנחנו לא נלך לסגר, אנו עלולים להגיע למצב בו מערכת הבריאות פשוט תקרוס. וכמו שאמרנו בתחילת הדברים, המל"ל ממליץ לפחות בהתחלה על שוב צמצום ההתקהלות ל10 אנשים, כן. בלבד, זה אומר סגירת בתי כנסת, זה אומר הרבה מאוד השלכות. אז כן, כמו שאמרנו, סגירת בתי כנסת, משלוחים במסעדות בלבד, צמצום ההתקהלות ל10 אנשים, זה מה שהמל"ל כבר ממליץ לעשות בקרוב. כרגע, היום בדיון שהתקיים אצל ראש הממשלה, שנכח בו גם מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, משה בר סימן טוב, שזה ככה באופן חריג, אז באמת הוחלט כרגע, היום, לא להטיל מגבלות נוספות. אנחנו נמצאים באמצע השבוע, אבל ככל שיתווספו נתונים שליליים בהמשך השבוע, ככל הנראה אנחנו נפתח את השבוע הבא עם גזרות חדשות. נוסיף לזה את האמירה של פרופסור גרוטו, שאמר היום שהפתיחה של חדרי הכושר מסוכנת ביותר, גם הסביר באופן רפואי למה זה מסוכן, ואחרי כל התמונה הקודרת הזאת, צריך להגיד, אנחנו עדיין רואים חברי כנסת כמו חבר הכנסת עידן רול, שקורא פשוט להפר את ההנחיות. נכון, אז בדיוק על זה בכירים במשרד הבריאות מדברים, שאומרים פשוט
שערוריה. אנחנו עובדים לילות כימים מסביב לשעון, מבצעים חקירות אפידמיולוגיות, ובסופו של דבר יש חברי כנסת שפשוט סותרים את כל מה שאנחנו נלחמים עליהם. כמובן שחברי הכנסת עידן רול היום, נסביר לצופים שלנו, פשוט מפרסם איזשהו פוסט וטוען שממשלה שלא מבצעת את תפקידה כראוי, אין ביכולתה להטיל זה סגר. זה התחלה של אנרכיה, וגם מה שאנחנו רואים מול בית ראש הממשלה, שמעון ריקלין, מנסים אותך עכשיו, שלום. ערב טוב שרה, אנחנו נמצאים כאן בכניסה למעון ראש הממשלה, בדיוק 231 שנה אחרי שב-14 ביולי נפלה בסטיליה בפריז. המפגינים כאן מאחורינו קוראים למקום הזה ביביסטיליה, על שם אותה בסטיליה שנפלה. אסף אמדורסקי קרא לאנשים להביא לפידים, להצית את המקום הזה באש. אם רואים את השלטים מאחורינו, ואני מקווה שאת רואה אותם, אין שלט אחד מאחורינו, יוסי, שקשור לכלכלה או למצוקה של אנשים. הכל פוליטי, הכל ניסיון הפיכת שלטונית שהשמאל רוצה להפיל את שלטון הימין. חד וחלק, מדובר בהפגנה של השמאל הקיצוני, רואים את זה בכל השלטים, כתוב שלטים ביבי בוגד, הופכים את בלפור, זה ברור, אין פה שום התייחסות בכלל למצב הכלכלי. אגב, דבר מעניין, יש פה המון שוטרים בחוסר מס, וזה מעניין, כי יש פה אלפי אנשים בלי מסכות, אבל פשוט זה לא ילדה חרדית בת שלוש. ההפגנה הזאת חוקית? למיטב ידיעתי, ללא רישיון, לא מקיימים את הנחיית הקורונה, עומדים צפופים, אבל שוב, מה שאסור לימין תמיד מותר לשמאל, רואים את זה באופן עקבי, והביטויים החמורים שנשמעים פה, אם היו נשמעים על ידי הימין, כבר היו קריאות לפתיחת בחקירה, ביועץ משפטי לממשלה, לצערי זה המצב. יוסי, למה הקימו פה את הבריקדות האלה? מה קורה? מה זה? טוב, יש כנראה חשש רציני מפריצה למעון ראש הממשלה או משהו מהסוג הזה. אבל אמרו לי שהשמאל לא אלים, אני לא מבין מה הולך פה. כן, מי שאמר את זה, זה אותו אחד שאומר שאנחנו כל מן אלימים, כאמור, לעולם אין אכיפה שוויונית בין העם הזה. תשמע, היועץ המשפטי לממשלה, שרואה מה שקורה פה, איפה הוא? הוא כמובן עסוק בהודעה על ניגודי העניינים של נתניהו, שלא יכול למנות מפכ"ל, לא יכול למנות שום תפקיד, וזה בעיקר מה שמעסיק אותו, כמובן הוא בעצם דואג לעצמו, שכן כל אדם שיתמנה, שלא על דעתו, עשוי להדיח אותו מתפקידו, כך שבעצם הוא בעצם מגן על עצמו ולא על נתניהו. עד כאן בינתיים, אנחנו נותרף להעביר אליכם את השידור מהפגנת השמאל הקיצוני, שלא אכפת להם מהפריפריה, ולא אכפת להם מהעניים, אכפת להם רק מעצמם, והם רואים במצב הקשה והלא פשוט הזדמנות להפיל ממשלת, ראש ממשלה ימני. שרה בק, השידור אצלך, תודה, תודה רבה. תודה רבה לך, ריקלין, אנחנו נחזור בהמשך. ביביסטיליה, פשוט לא יאומן, מתכוונים להחליף שלטון תוך שפיכת דם בכיכרות כמו הפלת בסטיליה. אני לא מבינה באמת איך היועץ המשפטי לממשלה לא מתערב, והמשטרה, וראינו גם את האנשים מאחורה, שני מטרים זה בדיחה. שוב, מוקד הדבקה שעלול להתפרץ כאן. ועכשיו אנחנו עוברים ממש בהקשר הזה לפרסום ראשון שלנו כאן בחדשות 20. אתמול הכריזו הכותרות שנפגעי משבר הקורונה מקימים את איגוד המובטלים למאבק בממשלה. ראינו אותם מאחור המפגינים. הערב אנחנו מגלים שמי שעומד מאחורי הארגון החדש הם בעצם פעילים בכירים בארגון השמאל הקיצוני, עומדים ביחד, שמנסים להפיל את ממשלת הימין תוך ניצול המצוקות החברתיות והכלכליות. המידע הזה נחשף דרך קבוצות הוואטסאפ של הפעילים. תחילה הכתבה של יאיר אוריאל. מניפולציית המחאה שוב מהדהדת וצוברת כותרות בתקשורת, אף שמדובר בעוד שימוש פוליטי וציני במצוקה חברתית. הכותרות זועקות, המובטלים מתקדים, נפגעי הקורונה מקימים איגוד מובטלים. לכאורה, רק לכאורה, התארגנות אותנטית. אבל מבדיקה שערכנו, המציאות שונה. מי שמדרבן את המהלך הוא ארגון השמאל הקיצוני עומדים ביחד, שכהרגלו חותר לרכב על מצוקת החלשים, כדי לקדם מטרות פוליטיות.
איך זה קורה הפעם? באתר תנועת עומדים ביחד מופיע מיזם חדש, איגוד המובטלים, שמוצג בטופס ההצטרפות כאיגוד שמתיימר לייצג 800 אלף מובטלים ומובטלות בישראל. בקבוצת הוואטסאפ שלומדים ביחד, מודיעים בכירי הארגון על הקמת איגוד העצמאיים. אורי ולטמן מראשי הארגון כותב לאנשיו, אנחנו מובטלים ומובטלות, החלטנו להקים איגוד, כדי שנוכל להיאבק ביחד על הביטחון שלנו. עכשיו אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו. אלון לי גרין, עוד אחד מראשי עומדים ביחד, כותב בקבוצת הפעילים, חברים, צפויה להיות הרבה תקשורת, חשוב להגיע לפני 11 לקריית הממשלה. מאורגנים! יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, ויודעים גם איך מגיעים לשם. תנועת עומדים ביחד הינה תנועת שמאל יהודית ערבית, נתמכת על ידי הקרן החדשה, שפעיליה מזוהים ממפלגת חדש הקומוניסטית, והיא מאומנת בין השאר על ידי ממשלת גרמניה, באמצעות קרן המזוהה עם מפלגת השמאל דילינקה הגרמנית. תנועת עומדים ביחד מצהירה כי היא פועלת להעמדת חלופה כוללת לשלטון הימין. התנועה הייתה שותפה פעילה מאחורי הקלעים במחאות האלימות שהסעירו את המדינה בשנים האחרונות. בהן מחאת האתיופים, הפגנות הזדהות עם הבדואים והפגנות נגד פעילות צה"ל ברצועת עזה. לא מכבר פרסמנו כאן בערוץ תחקיר על אורי ולטמן, ובו חשפנו כיצד הוא ואנשיו מגייסים מצביעי ימין נגד ממשלת הימין. כך למשל נראתה הפגנת סוחרי שוק מחנה יהודה שהוכוונה על ידי ארגון עומדים ביחד. אנחנו הבאנו את המשותות, ואנחנו האנשים שלך נוריד אותך, אל תשכח. אז מצוקת המובטלים אכן קיימת, ובהחלט חשוב ודחוף למצוא לפתרון. אולם, השימוש שעושה בשמאל הקיצוני הופך את המאבק למאבק פוליטי. ופועל יוצא מכך מחבל השמאל הקיצוני בהצלחתו. אוקיי, זו התגובה של תנועת עומדים ביחד. אנחנו בעומדים ביחד פועלים לזכויות המובטלים והציבור שנרמס על ידי מדיניות הממשלה המנותקת. לכן המובטלים פנו אלינו לעזרה בהתארגנות להקמת האיגוד. אנחנו מפרסמים בגאווה את התמיכה והליווי שאנחנו מעניקים להקמת האיגוד. ארז צדוק, יש מצוקה כלכלית, כן. אתה אומר לא כצעקתה. יש מצוקה כלכלית, יש מצוקה של עסקים שנפגעו בהחלט, אבל חשוב להבין, המובטלים ואנשים בחל"ת, מובטח להם דמי אבטלה עד יוני 2021. דבר כזה לא קרה מעולם. עכשיו, מי שחושב שהוא לא ייפגע כלכלית כשיש מגפה עולמית ומשבר כלכלי מאוד קשה, אז הוא חי כנראה בלאלה-לנד, הוא לא חי במקום ריאלי. אז בכמה עלתה האבטלה בעצם? האבטלה עלתה מ-4.2 או 4.5%, תלוי את מי שואלים, ל-5.7%, תלוי גם ממתי בודקים, ל-5.7% עכשיו, זה כל הגידול באבטלה, כל השאר זה חל"ת. עכשיו צריך להגיד, אני מקבל הצעות לרעיונות בתוכנית הכלכלית שלנו מחברות השמה, שאומרים לי, בוא תראיין את המנכ״לים, ואני אומר להם למה, אז הם אומרים לי, כי אין גידול במספר האנשים שמבקשים עבודה. זאת אומרת, אם לפני המשבר הזה היינו במצב של משק בתעסוקה מלאה, 3% אבטלה. כלומר, חברות השמה היום מבקשות עובדים ועדיין לא מרגישות שיש עליהם איזשהו לחץ. בדיוק, יש משרות פנויות, משרות טובות במגוון מקצועות, ויש אנשים שמבקשים עבודה לא יותר ממה שהיה לפני המשבר, כשהיינו במצב של תעסוקה מלאה. אוקיי, זה בהחלט מפתיע אותי, אני חייבת לומר, ומאוד יכול להיות שעצמאים לוקח להם זמן לחשוב אם הם הולכים עכשיו לחברת השמה ולהחליף מקצועות וכולי. יש משבר כלכלי, זה ברור. יש משבר כלכלי, הוא קיים. צריך לראות באמת, כפי שאמר הכתב שלנו יאיר, עד כמה זה מנוצל על ידי ארגוני שמאל כדי לנגח את הממשלה. והדבר השני, באמת, מה העומק שלו? מה העומק המשבר הכלכלי וכמה הוא הולך להמשיך איתנו? תראי, קודם כל המשבר עמוק, ואם יהיה עכשיו סגר והכל, אז המשבר יהיה יותר עמוק. אבל צריך להבין שהמדינה נתנה פה רשת ביטחון, גם לעצמאים, גם לאנשים שנמצאים בחל"ת. עכשיו צריך להבין, רוב האנשים עדיין בחל"ת, החברות לא פיטרו
הרבה אנשים, שוב, 1.5%, זה הכמות של האנשים שפוטרו 1.5% אבטלה עד היום. אנשים לא רוצים לחפש עבודה, כי הם אומרים, מתישהו החברה שלי תקרא לי, וגם אלה שיודעים שלא, כן. אומרים, יש לי דמי אבטלה עד יוני 2021, בינתיים מה עושים? כן. זה מסיבות, הולכים להם, לא כולם, כן, אני לא, לא רוצה לא לצרוך. אני לא רוצה לצרוך, לא, כן. אבל אני אגיד לך מה, זה מעצבן אותי, ואני אגיד לך למה. כן. כי אנשים לא שומרים, כי חופי הים מלאים אנשים, שיושבים בצפיפות אחד מול השני, מקבלים דמי אבטלה, לא הולכים לחפש עבודה, לא מנסים, לא מתאמצים, ואז כן. בוכים ומתבחינים, ואת רואה פה, בהפגנות האלה, את רואה בן אדם שבא ואומר, אני דורש עכשיו השמה, אני דורש שינוי מקצוע, אני דורש זה? לא, מה הם דורשים? קריים מיניסטר, ביבי, בסטיליה. זה מה שהם דורשים. זה לא הפגנה כלכלית, זה הפגנה פוליטית, ואם פעם ארגונים פוליטיים היו מנצלים דברים כמו מחאת 2011 והיו מתלבשים עליה שהתחילה בצורה תמימה, היום שום דבר לא מתחיל בצורה תמימה, היום זה מתחיל עם ארגונים פוליטיים שבאים ומזהים טריגר, משבר, בוא נתלבש עליו, יש זעם ציבורי, בואו נטייל אותו לאנרכיה נגד הממשלה. והרבה מאוד אנשים שחשבו להפגין, שהיו חלק מהמחאה, כמו דניאל זמיר למשל, המוזיקאי שיהיה איתנו בהמשך, אמרו, אני הייתי חלק מזה, אבל עכשיו הפכתם את זה בעצם לכלי ניגוח כנגד הממשלה, ומתנגדים עכשיו לאיך שזה נעשה. תודה רבה לך, הפרשן הכלכלי שלנו, ארז צדוק. ואולי עוד השפעה של הקורונה. דוח של יחידה 105 של המשטרה מגלה תמונה מטרידה מאוד של מאות פניות בנושא שידול והטרדת קטינים ועבירות מין ברשת, כל זה רק בחודש אפריל. הרוב המוחלט של הפניות הוא פגיעות דווקא בקטינות וגם בקטינים. פרופסור איתן קרם, מנהל אגף הילדים בהדסה עין כרם ויושב ראש הוועדה של ארגוד הרופאים שעוסקת במוגנות של ילדים ברשת, איתנו, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. אתם עסקתם בנושא ילדים ורשת באופן כללי, שעות מסך וכולי, אבל מה גיליתם בהקשר של עד כמה ההורים יודעים מה קורה עם הילדים שלהם ברשת? כן, קודם כל הנתונים האלה הם מאוד מאוד מטרידים, אבל הם לא מפתיעים. הסגר וכך שילדים נשארים בבית למעשה ללא פיקוח מצד אחד של ההורים ומצד שני עם הרבה זמן פנוי, גורם להם לשוטט ברשת וגורם לגורמים, הייתי קורא להם אפילו עבריינים, אבל לפעמים זה גם ילדים בני אותם גיל, בני אותו הגיל, שבתמימות ובחוסר מודעות בסופו של דבר מביאים למצב שהייתי קורא לו תקיפה רשתית, שיכולה להיות או מינית או מילולית, וזו תופעה שהיא חמורה ביותר, ואנחנו נמצאים בעצם, לא נעים להגיד, אבל במגפה שמשכת שנים, בכך שבעצם ילדים, בעיקר בני נוער, חשופים ברשת. כן, אני רוצה להגיד שבתוך הדוח הזה, בעצם עולה שרוב הפגיעות נעשות באינסטגרם ובוואטסאפ, אלה הזירות המשמעותיות ביותר, טווח הגילאים, הוא 12 עד 15 של רוב הנפגעים, ורוב הפוגעים הם בני 15 עד 17, כך שאנחנו כהורים הרבה פעמים חוששים שהילדים שלנו ייפגעו, אנחנו גם צריכים לשים לב אם חס וחלילה הילדים פוגעים, כלומר המעורבות של ההורים היא קריטית, ודבר נוסף צריך לדבר על הזום. הזום זה בעצם זירת המפגש של כולם, והרבה פעמים זאת זירת מפגש פרוצה, כשאנחנו מדברים על תופעה שנקראת בום זומינג, שזה בעצם איזשהו גורם שבא מבחוץ, כן, ומפוצץ את הפגישת זום לעתים עם חומרים פדופילים. אני חושב שהבעיה העיקרית היא בעיה של ההורים, משום שהילדים רובם תמימים. ויש כאן שני צדדים. צד אחד זה הילד או הילדה התמימים, שמשוטטים ברשת ללא שום פיקוח, ללא שום הכוונה, ללא שום הדרכה. חשוב מאוד להגיד להורים, זה לא בושה, זה לא חדירה לפרטיות, לשאול את הילדים, איפה אתם, מה אתם עושים, תראו לי את האינסטגרם שלכם, תראו לי מה זה הישיבת זום הזאת, אני רוצה לדעת, זה חובתנו כהורים. אנחנו כהורים חייבים לשמור על הילדים שלנו. כן. מצד השני, זה אותם ילדים שחושבים שהם עושים משהו מדליק בזה שהם תוקפים מישהו אחר או מישהי אחרת. ולכן אנחנו כהורים צריכים להגיד להם, זאת פעילות מסוכנת, זאת פעילות עבריינית, וצריך להימנע מזה כמו מכל עבירה אחרת. כן, וכדאי לציין שמוקד 105 של המשטרה הוא מוקד שמיועד בדיוק
לנושאים האלה, ואפשר להתייעץ ולדווח. אולי לסיום מילה שלך בנושא הקורונה, אנחנו פתחנו את המהדורה עם תחזיות די קודרות לגבי היכולת שלנו להתמודד עם הנגיף, ואולי חזרה לסגר. היכולת שלנו להתמודד תלויה בכל אחד ואחת מאיתנו. ההתפרצות של הקורונה נבעה, האחרונה בוא נקרא לזה, נבעה מכך שאנשים זלזלו בהוראות ובהנחיות של משרד הבריאות. אם כולנו היינו חובשים מסכות, שומרים על ריחוק ושומרים על היגיינה וחיצת ידיים, לא היינו עדים למה שאנחנו עדים היום. כן. אני חושב שיש מעבר לזה, אם למשל גננת לא שומרת ומגיעה לגן, ואז הגן נסגר, כן. ואז יסגרו את כל הגנים, ואז הגננות יצאו בהפגנה, רוצים לפתוח אותם. חבר'ה, אני אומר, זה בידיים שלנו. אנחנו חייבים להקפיד קלה כחמורה על כל ההנחיות של משרד הבריאות, אם אנחנו לא רוצים להיכנס לסגר. כן. פרופסור קרם בהדסה עין כרם, תודה רבה לך שהיית איתנו. אני רוצה להגיד מילה אחת. כן. ההורים, זה חובה שלכם. זה לא חדירה לפרטיות. לשאול את הילדים, איפה אתם ברשת? מה אתם עושים? תראו לי מה עשיתם. אנחנו רוצים לדעת, זה חובה שלנו. תודה על הדברים החשובים מאוד, אני מאוד מודה לך. תודה רבה גם לך, ארז צדוק. תודה רבה גם לך, הלל ביטון רוזן. אנחנו מיד נהיה שוב בהפגנה מול בית ראש הממשלה, וגם תחקיר שלנו על רכבים שמסכנים את העוברים ושבים ביהודה ושומרון. הפסקה קצרה וכבר חוזרים. ועכשיו לתחקיר שלנו על מה שמכונה המשטובות, אותם כלי רכב פסולים ללא רישיונות ולוחיות זיהוי שמופעלים על ידי פלסטינים בשטחים חקלאים ומסכנים את שלום התושבים ביהודה ושומרון. בניגוד לחוק, כך מתברר, המשטרה מאפשרת את השימוש בטרקטורים לא כשירים שגרמו לא אחת לפגיעה בחקלאים יהודים. הכתבה של יורם כהן. הם דרסו אותו, כן. עמישב קורבן למחדל המשטובות, כלי רכב פסולים שנוסעים ברחבי יהודה ושומרון בלי לוחיות זיהוי ובלי רישיונות. זה הכינוי שלהן בערבית. ברמה הפרטית זה בעיטה לבטן, אתה כל השנה טרחת על זה, התפללת לגשמים, השקעת, הזעת בשביל השדה הזה שיגדל טוב, ורגע לפני הקציר מגיעים ומשיטים לך הכל. הבעיה מחמירה בעיקר בתקופת החריש, במהלכה מאפשרת המשטרה לחקלאים הערבים לנהוג בטרקטורים פסולים לשימוש. תגיד, מותר לו ליצור ככה? שתיים על הטרקטור ובלי רישיונות? למה אתם לא עושים לו כלום? 3711 2640 המספרים שם הם שונים. לא, זה מספרים מחוקים, זה בדיוק העניין. זה כמו לחפש לוחיות רישוי. בעקבות המחדל פנתה המחלקה המשפטית של ארגון לוי לרשויות אכיפת החוק ביהודה ושומרון. אבקשכם לפעול בהתאם לסמכותכם ולהורות באופן מיידי כי ההוראה לאפשר לרכבים פלסטינים לנוע ללא לוחיות זיהוי בטלה ואינה בתוקף עוד, וכי יש לאכוף את הוראות החוק כנגד נהגים פלסטינים הנוהגים ברכבים ללא לוחיות זיהוי במהלך אירועי חריש המתקיימים בימים אלו. כאשר מגיע עורך דין כמוני ואומר להם, תראו, זה בניגוד לחוק, אז אומרים לך, זה בתיאום, אנחנו החלטנו לא לאכוף, פעם, כל פעם בתירוצים אחרים, ועכשיו גם אומרים בפה מלא שמדובר בהנחיה של מפקד משטרת בנימין. בתגובת המשטרה נטען, האכיפה מתמקדת בעבירות שונות בכבישים ובצירים השונים, ובעבירות מסכנות חיים, ומתבצעת בהתאם למדרגים של זמינות הכוחות בשטח. תגובת המשטרה מתעלמת מהטענה המרכזית של ארגון לוי ומנסה להסתיר את מה שקורה בפועל בשטח. הנה תיעוד של שיחה בין פעילים של ארגון לוי לבין קצין משטרה. הטרקטור הזה לא עושה ביטוח אצל שלמה סיקס ולא עושה ביטוח אצל קרנות.
הוא לא עושה ביטוח. רכב פלסטיני יכול לנסוע בלי טסט, זה מה שאתה אומר? רכב פלסטיני צריך לעשות טסט אצל הרשות. ואם הוא לא עשה טסט, אתה יכול, מה אתה עושה כשוטר? נותן לו להמשיך לנסוע חופשי? כרגע העבודות שלהם מותרות בהתאם למדיניות של חתמר בנימין ושל משטרת בנימין. אז מי שקבע את המדיניות התמוהה הוא סגן ניצב אלי עובדיה, מפקד משטרת בנימין, שגם חתום על התצהיר בתגובת המשטרה. הבעיה פה שהמשטרה והצבא למעשה משתפים פעולה עם מבצע העבירה. התופעה המקוממת של האכיפה הבררנית שמסכנת חיי אדם הגיעה לפתחו של בגץ בעתירה של תנועת לוי. בין השאר נטען בה ביצוע החריש באמצעות כלי רכב בלי לוחיות זיהוי שאינם רשומים, רשועים או מבוטחים, וזאת בליווי ובהבטחה של כוחות צהל ומגב, כאשר כל הרשויות עוצמות עין הופכות את צהל ואת מנהלת התאום והקישור ואת מגב שותפים לדבר עבירה. בתשובת המדינה נטען, ניתנת עדיפות למניעת חיכוך בין תושבים פלסטינים לאזרחים ישראלים, על פי מניעת האיסורים הנוגעים בשימוש במשטובות, המשמשות לעבודות החקלאיות המבוצעות בשטחים חקלאיים בלבד. כחלק מן הבעיה, כאשר רכב כזה מבצע עבירה על החוק, בעצם אין אל מי לבוא בטענות, אין לו לוחית רישוי, אי אפשר אחר כך לעשות פעולות אכיפה כלפיו, ובעצם זה רישיון לדרוס. המדינה מודה בעצם שאינה אוכפת את החוק, מגדיל לומר ולטעון סגן ניצב אלי עובדיה. הסיכון הנשקף מהרכבים המעטים הנעים בשטחים החקלאיים הוא נמוך באופן יחסי. כן, הסיכון הנמוך באופן יחסי מבחינת סגן ניצב אלי עובדיה מאפשר להפר את החוק, אף שמדובר בהוראה שמסכנת את שלומם ואפילו את חייהם של מי שמשתתפים באירועי החריש ביהודה ושומרון. עם אור ראשון הגיעו שלושה טרקטורים מנהגים ערבים לחלקה שלי פה מאחורינו. עמדנו בקצה של השדה כדי לעצור את הטרקטורים בגופנו. התקשרנו כמובן למשטרה, לכוחות הביטחון שיגיעו לשטח. והטרקטורים ניסו לדרוס אותנו כמה פעמים, הצלחנו באור שינינו להיחלץ. ואחד הטרקטורים הצליח בעצם באחד השלבים לעלות לי על הרגל. אני קרסתי על הרצפה, נפלתי. אחרי זה פוניתי לבית חולים. אבל הטרקטורים הספיקו פה איזה חצי שעה בערך להשתולל פה בשטח. המשטובות הן אפוא סכנה, סכנה על חיי אזרחים, שמתאפשרת בחסות החוק ובאכיפה בררנית, ולמרות זאת למערכת הצדק, יש למרבה הצער הרבה זמן. כרגע מחכים לדיון בבגץ. הדיון נקבע לנובמבר. כנראה שזה לא ממש דחוף, ולבגץ כנראה יש עתירות דחופות יותר. חבל באמת שאנחנו לא ארגון שמאל. וזו התגובה של משטרת ישראל. המשטרה פועלת לאכוף את החוק גם בהקשר זה, ורק לאחרונה קודמו שני תיקוני חקיקה משמעותיים בנושא, ובהתאם בוצע אכיפה ונתפסו ברחבי יהודה ושומרון אלפי כלי רכב שהורדו מהכביש. מקרה הדריסה המתואר מצוי בחקירה משטרתית שעודנה מתנהלת בימים אלו כדי להגיע לחקר האמת. ומצטרף אלינו עורך הדין עתירום מארגון לוי. אנחנו רואים פה איזשהו שיתוף פעולה של המשטרה עם הפורעים. בעצם. זה פשוט אבסורד, גם הודעה כזאת של משטרת ישראל שבעצם מאפשרים, עד מגיעים לסיוע לדבר עבירה של ממש, מדובר פה בסכנה של ממש, גם אנחנו נרחיב על זה, משטרת ישראל בעצם מאבטחת באופן מתואם רעולי פנים שמגיעים עם טרקטורים משטובות, טרקטורים שחשודים כגנובים, ללא ביטוח, ללא טסט שמסכנים את חיי התושבים שם, ופשוט מאבטחים בצורה מתואמת את הדבר הזה. כל הטענות של משטרת ישראל לגבי סדר עדיפויות באכיפה, הן פשוט לא נכונות. מדובר פה על אירועים שמתוכננים מראש. כן, וצריך לומר שמעבר למקרה הספציפי הזה, בעצם מדובר שוב בעוד זווית של חוסר ריבונות. זאת העדפה להתעלם מעבירה על החוק מאשר להתעמת איתה. חוסר ריבונות ואכיפה בררנית, שכמובן פוגעת גם באמון של האזרחים. לא ייתכן שרק אתמול היה לי עצור על משטובה יהודי, בימר שי הוא נחקר. רק אתמול זה קרה. ופה, בחסות משטרת ישראל, זה סוג של מערב פרוע, שאני לא מצליח להבין אותו. גם מזמן שהגשנו את העתירה, ועד שנקבעה לדיון בבית המשפט, באמת כל מה שחששנו לו קרה, גם נפצע יהודי, ממשטובה, וגם נראה סיבול של חקלאים יהודים. יש איזושהי מסיבה לא ברורה, עדפה ורגישות יתר כלפי החקלאות הערבית והתושבים הערבים,
על חשבון החקלאים היהודים שנפגעים מכך. מצטרף אלינו ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, ואתה אומר לא רק יהודים נפגעים מאותם כלי רכב ללא רישיון. נכון, תופעת המשטובות רווחת מאוד והתעצמה הרבה יותר מ-1994, כאשר נוצר המושג הזה שטחי C, שבהם לא ישראל פעלה ופחות הרשות. עד כמה התופעה רווחת, הנה נתונים של המשטרה הפלסטינית. 350 אלף כלי רכב רשומים בשטחי הרשות הפלסטינית, עוד 80 אלף משטובות רשומים במשטרה הפלסטינית, זה אומר אחד מכל חמישה כלי רכב פלסטינים לא רשומים, לא רשום. 35% מהתאונות, זה בערך 5,000 תאונות בשנה, משטובות. 30 הרוגים פלסטינים בכל שנה מהמשטובות, לפני חודשיים, בן 11, דורסת אחותו בת ה-3 למוות בחברון. מחיר רכב כזה, בין 600 ל-800 דולר, יש גם מסעיות, יש אוטובוסים, יש כלי צמה, 180 דינר כנס, או שנתיים מאסר או שלילה, הרשות מנסה להיאבק ללא הצלחה, בבתי ספר מעבירים שיעור תחת הכותרת, ארון קבורה נייד, כדי ללמד את הנוער להיפטר מהתופעה הפסולה הזאת, הממשלה הפלסטינית לפני מספר חודשים דרשה חקיקה קצת יותר אגרסיבית. נחכה ונראה, התופעה היא מסוכנת מאוד. טוב, אז אולי אנחנו נלמד ממה שקורה ברשות הפלסטינית בעניין המלחמה הזו. ובעניין נוסף, ראש המועצה המוסלמית העליונה בעצם מסרב לציית להחלטה של בית המשפט הישראלי. בבל רחמה, שער הרחמים, שוב מעלה את המתיחות במזרח ירושלים. אני מזכיר, פברואר 2019, הוואקף הירדני פותח את מתחם בבל רחמה והופך אותו למקום תפילה. המקום היה סגור מ-2003 בעקבות פעילות של עמותה של החמאס באזור הזה. זה קורה לאחר שהמלך חוסיין מרחיב את הוואקף, מכניס פנימה את אנשי הרשות הפלסטינית כדי להיאבק בתוכנית המאה, כפי שדיברנו בעבר. והנה היום אומר אקרם סברי, ראש המועצה המוסלמית העליונה, אנחנו לא מכירים בסמכות הישראלית על הר הבית, על מסגדי אל-אקצה. בואו נקשיב לדברים שהוא אומר ונאמר עוד כמה הערות לאחר מכן. בבקשה. אקרם סברי. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القرار اللي صدر عن المحكمة الاحتلالية اليوم ليس بالجديد. اولا سبق أن صدرت عدة قرارات بهذا الخصوص. شيء آخر يدل على أن الاحتلال طامع بالمسجد الأقصى ويركز اهتمامه على باب الرحمة لأنه كان يخطط بأن يحيل هذا المكان إلى كنيسة لكن المسلمين أدركوا هذا المخطط وخطورة هذا المخطط فأصروا على فتحه وأصروا أن يكون مفتوحا وأن يكون عامرا بالصلاة. אז כבר במרץ 2019... פשוט לראיון למה צלמה לא מכיר בהחלטה של בית המשפט לפנות את המתחם. לחלוטין. היום אומר לנו מקור בכיר בוואקף, שלמעשה לא מדובר בהחלטה ישראלית לסגור, אלא לא להשתמש במקום, והוא אומר לנו, שימו לב, זה כנראה אות לבאות, יש הסכמה ירדנית ישראלית לנקוט במונח לא להשתמש, לא במונח לסגור, מה שאומר שהמקום הזה כנראה יישאר פתוח גם בתקופה הקרובה, תקופה די מתוחה. אני מזכיר שהיום מאשר שר הביטחון להנגיש את מערת המכפלה, מקום קדוש אחר שעלול להוסיף. גם שם להוסיף מתיחות. אנחנו היינו, פתחנו בתחילת התוכנית עם ההפגנה ברחוב בלפור, אנחנו נחזור לשם בהמשך, אבל גם ברשות הפלסטינית, הפגנות כנגד... לחלוטין לא שקט, אתמול ברמלה קוראים לראש הממשלה הפלסטיני להסתלק, להתפטר. הפגנות גם של אלו שלא קיבלו מזכורות, אבל בעיקר של נפגעי הקורונה. אני מזכיר גם שהרשות... שם זה פוליטי? גם שם יש מאחורי ההפגנות שאתמול היו ברמלה משחקי כוח פלסטינים. למעשה יש פה ציר של גורמים בפתח שמציסים את הרחוב נגד ראש הממשלה הפלסטיני, שאיתו גם חבר לאחרונה ג'בריל רג'וב, על רקע אותו מהלך שעושה ג'בריל רג'וב אל מול החמאס. כלומר, גם בתוך הפתח מבינים שג'בריל רג'וב נוסק למעלה. ראש הממשלה הפלסטיני, שהיה גיבור גל ראשון של הקורונה, מעלה את המניות שלו, וכעת מציסים את השטח. 4 מושלים פלסטינים סרבו להנחיית ראש הממשלה לסגור את המחוזות. לעשות סגר. גם שם בלגן. ברוך ידיד, כרגיל, מעניין. תודה רבה לך.
אנחנו, הנה תמונות שכרגע מצולמות ברחוב בלפור מול בית ראש הממשלה. בהמשך יהיה איתנו דניאל זמיר, שאומר שהדברים שאמר אסף אמדורסקי הם כמו של הקוקלקס קלן, והקריאה לביביסטיליה זה לא יותר גרוע, זה יותר גרוע מדין רודף לרבין. הוא יהיה איתנו כאן באולפן. נהיה עם חוקר פרופסור באוניברסיטה העברית, שאומר שבעצם התרופה לקורונה ממש בהישג יד, ועוד מעט הקורונה יכולה להיות פשוט הצטננות קלה. אתם רוצים בטח לשמוע את החדשות האלה, אז אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. האם בקרוב הקורונה תהפוך לסוג של הצטננות? באוניברסיטה העברית מדווחים שפיצחו את מנגנון הפעולה של נגיף קורונה ויתרו תרופה קיימת שמנטרלת אותו. במעבדה, את החדשה המרעישה הזאת, מביא לנו פרופסור יעקב נחמיאס, ראש המרכז לביו-הנדסה של האוניברסיטה העברית בירושלים. שלום. ערב טוב. תבוא כל יום עם בשורה כזאת. לוקח כמה חודשים להביא בשורה כזאת, אבל אנחנו מקווים שאנחנו נביא אותה בהקדם. בוא תחלק לנו את החדשה הזאת בעצם לשניים, גם הפיצוח של הנגיף וגם התרופה הזאת שמתאימה בעצם. אז לפני מספר חודשים אנחנו התחלנו שיתוף פעולה מאוד פורה עם בית חולים הר סיני בניו יורק. בבית החולים אז הם לקחו את נגיף הקורונה, הדביקו תאי ריאה אנושיים, ובעצם התחילו ללמוד על הנגיף. אנחנו קיבלנו את המידע מהם והתחלנו בעצם לפצח את המנגנון הפעולה של נגיף הקורונה. בנינו מודלים בירושלים, ממש פה בגבעת רם, וראינו שהווירוס גורם להצטברות שומן מסיבית בתאי הריאות האנושיים. ואז? בעצם, וירוסים, נגיפים, הם פרזיטים. הם לא מסוגלים להתחלק בעצמם. הם קופסאות עם חומר גנטי. הם חייבים להיכנס לתאי ריאה ולשנות אותם ככה שהתאים האלה מתחילים לייצר וירוסים חדשים. בשנייה שהבנו מה הווירוס עושה, התחלנו לסרוק תרופות ומצאנו תרופה שמסוגלת בעצם לעצור את הצטברות השומנים בתאי הריאה, ולעצור לחלוטין את התחלקות הווירוס בתאים. והתרופה הזו מיועדת היום לאיזה מחלות? אז מדובר בתרופה שכבר אושרה על ידי מנהל התרופות האמריקאי ב-1975, תרופה בשם פנופיברט. היא מיועדת גם היום לטיפול בחולים שיש להם הצטברות או עודף שומנים בדם, ואנחנו מקווים שמחקר קליני בקרוב יאושש את התוצאות שלנו ויאפשר לנו בעצם להילחם בנגיף הקורונה בצורה יותר רעילה. עכשיו, אתה בעצם מדבר על איך הנגיף הזה מתפשט בגוף של האדם, ולא על הסימפטום שהוא עושה של קשיי הנשימה. כלומר, זה לא שהתרופה הזו תמנע את הסימפטומים, אלא אמורה להילחם בנוכחות של הנגיף בכל הגוף, נכון? אז גם וגם. כי בעצם אנחנו יודעים שהריאה נפגעת, ואחת השאלות היא למה בנגיף הקורונה הזאת הריאה נפגעת בצורה כל כך מסיבית, ובנגיפי קורונה אחרים היא אינה נפגעת כל כך. ואחד הדברים שאנחנו רואים זה פשוט ההצטברות הזאת של השומנים שגורמת לנזק בריאות. אנחנו מקווים שטיפול מוקדם בתרופה יכול אפילו להוריד את התסמינים בצורה מהותית. כלומר, גם תסמיני עייפות, גם תסמינים של טעם וריח, ותסמינים אחרים שככה דווחו סביב הקורונה, יכול להיות שהתרופה הזאת גם תטפל בזה. אז טעם וריח זה אחד מהמנגונים שאנחנו באמת לא מבינים למה הוא נעלם. אבל הווירוס הקורונה החדש גורם גם להצטברות שומנים בכבד, לבעיות בכליות, לבעיות במעיים, לבעיות בלב, ואנחנו מקווים שהמנגנונים שם הם יחסית דומים ממה שאנחנו ראינו בתאי ריאה אנושיים. עד כמה כשפרקתם בעצם את הווירוס הזה, ראיתם שהוא שונה מווירוסים אחרים, ואני חותרת לתיאוריות הקונספירציה שבעצם מדובר בווירוס לא טבעי שפותח אי שם במעבדות בסין. הווירוס נראה מאוד טבעי, לצערנו, לשמחתנו, את וירוסי הקורונה אנחנו מכירים אחת ל-10 שנים, נגיף כזה קופץ מבעל חיים לבני אדם, והמעבר הזה הוא בעצם גורם לו להיות הרבה יותר פתוגני, הרבה יותר אלים. הוא פשוט לא רגיל לבני אדם, ולכן הוא גורם לבעיות חיסוניות ולבעיות של כשל בנשימה, אבל הוא נראה טבעי לחלוטין. אוקיי, אולי זה דווקא כן מעודד שזה לא איזה מזימה של מישהו להכניס את כולנו לבידוד ומחלות. שאלה אחרונה,
כמה אנחנו קרובים? מתי יתחיל מחקר? אז לשמחתנו, ניסויים בבעלי חיים התחילו כבר עכשיו בניו יורק. אנחנו מקווים לקבל אישור קליני בשבועות הקרובים ולהתחיל מחקר קליני כבר באוגוסט. פרופסור יעקב נחמיאס, ראש המרכז לביו-הנדסה של האוניברסיטה העברית בירושלים, תודה רבה על החדשות הטובות, ובכל פעם שיש התקדמות אתה מוזמן לכאן לאולפן, חדשות טובות אנחנו אוהבים תמיד. רק חדשות טובות. תודה רבה. טוב, אנחנו חוזרים להפגנה בבלפור בירושלים מול מעון ראש הממשלה, שם ארגוני השמאל הקיצוני ממשיכים להפגין, אמנם מדובר לכאורה בהפגנה למען הכלכלה, אבל כמו שאתם רואים עם הביביסטיליה, הנה השלט הזה שאנחנו רואים עכשיו ממש מולנו, שרה אני רואה שם שזה נגדה, ואנחנו רואים כל הזמן את ההזכרה לכך שמדובר ב-14 ביולי, יום הבסטיליה, נזכיר, הנה המודעה שקרה לאנשים לבוא, קריים מיניסטר כתוב למטה, עורפו של נתניהו בקדמת הפריים, כשאין מנוס מלהבין שהם חותרים לשם, רומזים לשם, נזכיר, הבסטיליה נפלה כאשר נערפו ראשים באופן פיזי שם, ועכשיו, ממש בעניין הזה, מצטרף אליי מוזיקאי דניאל זמיר, שלום. היי, מה נשמע? תפסת אומץ, יצאת נגד אסף אמדורסקי וגם נגד המפגינים האלה, לא כל כך מקובל בקרב האומנים. אני לא בן אדם של נגד, אני בן אדם של בעד. אני שמעתי מה הדוקטור פה דיבר קודם, יש פנדמיה בחוץ, אני רואה היום ציוץ מחבר כנסת, לא להקשיב להוראות אם יש סגר. יש פנדמיה בחוץ. אתם אמיתיים? חבר'ה, אתם רוצים לעשות מהפכה? אחלה, עוד שנייה. כרגע, באינטרס של כולנו, של הציבור, אנחנו כולנו ביחד. אני במאבק של העבודה ולקבל את הכסף שמה שמגיע לנו, ביטוח לאומי, מה ששילמנו כל השנים, ניגנתי למשרדי ביטוח הלאומי בתל אביב, אני מאמין שזה עשה משהו, אני לא חושב שצריך לקבל פעימות וטובות, ואני צריך לקבל פעם בחודשו, מדי בחודש בחודשו, כמו כל שכיר, הייתי שם, אני שותף איתך, אנחנו באותה סירה, אני רוצה לעלות על הסיפון, אתה לא מאפשר לי, אני ועוד שני שליש מהעם הזה, לא בקטע של השידורי המהפכה וביביביביסטיליה, ולא להקשיב שיש סגר. אתה לא לגיטימי? זה נגוע בפוליטי, מי נגוע בפוליטי? לא הבנתי. יש פנדמיה בחוץ, אתה אומר לא להקשיב לסגר. מי נגוע בפוליטי? ולא לגיטימי. חבר'ה, עוד שנייה. היינו שם, עברנו את השלושה סיבובים. מה אתה חושב על ההשוואה על הבסטיליה? אולי אנשים לא יודעים מה היה שם. בסדר, אז אמרת את זה קודם, שזה המהפכה, זה דבר מבורך שקרה בסך הכל, אבל בואי, בשנות ה... אבל ההשוואה פה היא לא תמימה לחלוטין. ההשוואה אומרת, אנחנו צריכים לעשות פה הפיכה כנגד האצולה, דרך דם. ההשוואה היא לא תמימה, ואני חייתי, אני זוכר בקטנותי, את הימים שלפני רצח רבין. ואני זוכר שאז הייתי גם נוסע מפתח תקווה לתל מיילין בגבעתיים. ואני זוכר את התחושות האיומות שהיו לי אז. ואת יודעת מה? זה מאוד מזכיר את זה. זה מאוד מזכיר את זה. עכשיו אני לא רוצה להיכנס להתלהמות יתר וזה, אבל חבר'ה, עוד שנייה אחת, אנחנו כולנו ביחד. את יודעת, אביב גפן בכה שהוא אמר איזה מילה טובה, לא איזה, אמר מילה טובה, נדמה לי זה היה בשוני, על בני ברק ועל דתיים, הוא קיבל אחרי זה מאות הודעות. אנחנו רק מחכים לעלות איתכם ביחד לסיפון, להיות איתכם, בסך הכל זה אחים, אנחנו אחים, אנחנו ביחד. גם לי קשה מאוד, גם אני לא מבין מה קורה פה, איך שילמתי כל כך הרבה שנים ביטוח לאומי, ועכשיו צריך מאבק ציבורי ולצאת, בשביל מה? בשביל לקבל את מה שמגיע לנו, לא בשביל לקבל טובות, לא חמלה יתרה ולא סיוע, רק לקבל את מה ששילמנו בעבורו. אני שם, בואו נעשה את זה ביחד. בואו נעשה מזה דבר של ביחד, כל דבר של פילוג, שכבר ראינו שם, וראינו איזה כמה טוב זה עשה, בואו נעשה את זה ביחד, ומזה, וזה אולי גם יתחיל מהמוזיקה. אז מה, המחאה הזאת לא אותנטית? ומזה זה יגיע לממשלה. לא, אני לא מאמין בזה, לא. מהביביביביסטיליה? לא. ומלא לציית שיש סגר? להגיד לא לציית שיש פנדמיה בחוץ, אנשים מתים, ולהגיד, לא לצאת שיש סגר שכנראה כולם אומרים שכנראה זה הדבר היחיד שעוד נותר לעשות, ולהגיד שזה לגיטימי, אומרים חז"ל,
הפוסל במומו פוסל. חבר'ה, תורידו את הכובע מעל הראש. מי שם חבל תלייה ומדבר בסטיליה? ואנחנו רואים פה אנשים עומדים בצפיפות כמובן, ללא מסכות. הדבר הזה כמובן לא יביא את המצב להיות יותר טוב, גם אם אתה אומן שרוצה להופיע בפני... זה הרבה יותר חמור מזה להגיד, שאתה חבר כנסת, חבר'ה, אתם יוצאים מדעתכם, חבר'ה, רק שנייה, אנחנו פה ביחד, עוברים פה משבר לדעתי, אני לא זוכר, מאז, אני נולדתי, הייתי בשנות ה-80, לדעתי, מאז מלחמת יום כיפור לא היה משבר כזה, לא היה משבר כזה, לא המשבר הכלכלי בשנות ה-80, לא היה דבר כזה בישראל. בואו נעבור את זה ביחד, אנחנו 2 מיליון אנשים מובטלים, שאומרים 20% מובטלים, זה מצחיק אותי. כן. אנחנו 2 מיליון אנשים שלא, אין לנו, אני עצמאי, שילמתי ביטוח לאומי המון שנים, והיום אין לי, בגלל שאני עובד עם קהל, אין לי שום דבר לעשות עם זה, אוקיי, אז צריך להמציא את עצמי בחדש, עושים את זה, הכל טוב, עובדים על זה. יש חודשים עכשיו שאין עבודה, אין לי כלום, אין שום הבטחת הכנסה, שום ביטוח לאומי, זה הזוי. זה לא ביבי מסטיליה, זה דבר של עשרות שנים שהיה פה שצריך לשנות. בואו נעשה את זה ביחד. ובואו לא נהפוך את הגל השני לגל של שנאה, זה ודאי לא יביא לנו לבשורות טובות. דניאל זמיר, אני ממש מודה לך שהגעת לאולפן שלנו. ועכשיו לעניין הבא. בית המשפט הצבאי במחנה עופר אישר היום הסדר טיעון עם מחבל שהיה חלק מהחוליה שרצחה את רינה שנרב, השם יקום דמה, ואיתנו הרב איתן שנרב, אבא של רינה, שלום. שלום. איך שמעתם על, בכלל על העובדה שהפרקליטות הגיעה לבית המשפט עם ההצעה של הסדר טיעון? האמת שאנחנו בקשר רציף לגבי המחבלים הרוצחים, שזה 5 מחבלים רוצחים, נעצרו 50 דרך אגב מחבלים בעקבות הרצח, אבל 5 משהו ברצח, ופתאום באמת לפני שבוע התגלה לנו פתאום שיש עוד כמה אנשים שקשורים לרצח, כמה מחבלים כמובן, שידעו על הכוונה לרצוח ולא עשו שום דבר. ובאמת גילינו את זה רק לפני שבוע דרך העורך דין שלנו, מוריס הירש, מאפרת, שהוא מייצג אותנו. כן, והגעתם לבית המשפט? כן, הגענו היום, אנחנו לא מבטרים, כאילו אנחנו ראינו גם עד כמה הנוכחות שלנו חשובה שם, וזה דבר באמת קצת עזוי באמת, שקודם כל שאנחנו גילינו את זה רק ככה בדרך אגב, ואת כן. המחבל הזה שהיום, 4 ימים אחרי הרצח עצרו אותו, וגילינו את זה עכשיו, והוא קיבל 16 חודשים בכלא על זה שהוא ידע בדיוק שהוא הולך לרצוח, הוא אמר לו, המחבל אמר לו, אני הולך להיות שהיד, אני הולך להיות זה, אתם תפגוש, הם עברו ליד את מקום של הפיגוע, אמר כאן אני אעשה פיגוע, והוא לא עשה כלום. יותר מזה, שומעים אותי? שומעים כל העת, כן. יותר מזה, המחבל היום שקיבל 16 חודש, הוא היה 40 חודש בכלא לפני, ממש לא מעט זמן, יצא, הוא שוחרר מהכלא ל-40 חודש, לא יודע על מה בדיוק, ואני שואל את עצמי, אם לא אנחנו עושים טעות פה רצינית, מה קורה? אנחנו משחררים ככה מחבלים אחרי כל כך מעט חודשים, והם נכנסים ל-40 חודש, 16 חודש, מה קורה איתנו? באמת אני שואל את עצמי, זה לא פשוט בכלל. כן, אני מניחה שזה קשה, גם ככה קושי עם ההתמודדות, של הרצח וגם עם חוסר הצדק והעוולות. המלחמה שלכם לצדק לא תחזיר את רינה, אבל לפחות תנסה להפוך את החברה שלנו לצודקת יותר. אני מאוד מודה לך, הרב איתן שנרב, שהיית איתן. כן. היום באמת בדיוק 11 חודש, היום כ"ב ברינה נרצחה בכ"ב באב, היום כ"ב בתמוז. היום זה 11 חודש, ובאמת אנחנו מתפללים לצדק הרבה יותר גדול אלוקי. דבר קטן מעניין שאומר לנו העורך דין שלנו, שהוא קיבל, המחבל היום קיבל 6,000 שקל קנס על זה שהוא ידע שהולכים לרצוח ולא עשה כלום. הוא מקבל מהרשות הפלסטינית כל חודש יותר מ-2,000 שקל. לא יאומן. לא יאומן. זה ברור. הוא על זה שהוא לא מנע את הרצח, והוא מקבל גם מענק שחרור מהכלא. אז אנחנו צריכים להפסיק את הדבר הזה, בעזרת השם, בהחלט. אני מקווה. הרב איתן שנרב, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. בשורות טובות, אמן, אמן. להתראות.
תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו בשעה המוסה הזו. מיד אחריי הפטריוטים, גם שם מן הסתם התייחסו להפגנה שמתרחשת עכשיו מול בית ראש הממשלה. שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.